את קולטת מה הולך באמריקה עם אובמה? יש אייטם אובמה היום? אובמה תמיד טוב. מה קורה? בשימוע של הקונגרס האמריקאי גילו שמס הכנסה הפלה לרעה גופים פרו-ישראלים. זה עושה שם לא מעט רעש. מה עוד? כל העניין עם בנגזי, יותר ויותר פקידי ממשל יוצאים ואומרים שהתריעו שההתקפה על השגרירות הייתה אירוע טרור. את זוכרת שהממשל הציג את זה כאיזו תגובה מקומית לסרט המטופש ההוא? לא זוכרת? כן, טוב, זה חדשת חוץ, זה לא מעניין. אבל... לא מעניין. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט, מיוחדת לסוף ספירת העומר. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. התוכנית היחידה בישראל שעוד לא שלחה נציג לכנסת. תחשבו על זה. ונפתח בכמה ידיעות. משרד האוצר שוקל לגבות ארנונה על חלקות קבורה. מהאוצר נמסר כי התשלום לא ייקרא ארנונה, אלא תשלום נוסף לציבור בתי העלמין, או בראשי תיבות, תנצבה. הפיזיקאי סטיבן הוקינג ביטל את ביקורו בארץ כתמיכה בחרם האקדמי על ישראל. הוקינג לאחר מכן הכחיש את הדבר וטען דבריי הוצאו מהקשרם, פשוט לא קלטתם את הציניות בקול שלי. ראש הממשלה הודיע כי קוצצו מתקציב הביטחון 3 מיליארד שקלים במקום 4. כשנשאל מאיפה יביא את המיליארד הנוסף, ענה, אני צריך לישון על זה. עוד חשיפה חשובה של ערוץ 10, המיטה של ביבי ושרה, שעלתה 150 אלף דולר מכספי משלם המיסים. שלום למנכ״ל ערוץ 10 יונק שנור. ערב מצוין. האם קיבלתם הרבה ברכות בעקבות החשיפה האמיצה? בטח, מה זה? זה ברור, זה הרי בזבוז בלתי נסבל. ושרה. בדיוק, שרה. ומה בקשר אליכם? מה בקשר אלינו? הערוץ שלכם כבר 10 שנים פושט רגל, הוא מבקש כל הזמן מיליארדים מהמדינה. יש הבדל. הוא בסך הכל ראש הממשלה. אנחנו התקשורת, הדמוקרטיה, חופש הציבור, זכות הביטוי לדעת וכל זה. אתה מצדיק מיטה בחצי מיליון שקל? ברור שלא, אבל הם אלה שחושפים בזבוז. טול קורה מבין עיניך. מה? מה אתה רוצה שאני אעשה, מה? זה ביטוי, כשמישהו מטיף לאחרים, כאשר הוא בעצמו הרבה יותר גרוע, אומרים לו טול קורה מבין עיניך. קורה של המיטה של ביבי, כאילו. ושרה. ורעיון. אולי נעשה ריאליטי עם קורות, שצריך ללכת על קורות מעל נהר בתאילנד, שמלמעלה יש, יורים עליך 2 מסוקים, חיצים של פלסטיק, ושבט של לטאות ארסיות מעולפות מחכה לך למטה, אה? כמה יעלה מאלף לטאות? מקסימום 500,000, אני צריך גם אתיופית, והומו. מאיפה תשלמו את זה? אנחנו, אתה תשלם. ושרה. מה קשור שרה? אנחנו נקרא לזה קורות חיים, או איך אתה אמרת? טול קורה וזה. יש לך קסם? וואי, תראה מה כתוב לי באורוסקופ. חברה שלך תעזוב אותך היום בשביל מדריך כושר ממש ממש חתיך. נו אז. מה נו אז? לילך הולכת לעזוב אותי. מה אתה גנוב? זה כולה אורוסקופ. אני לא מאמין שהיא עושה לי את זה. עוד עם מדריך כושר. תגידי, אתה רציני? אתה נכנס לסרטים מהאורוסקופ? זה נראה לך הגיוני שהיא תעזוב אותך בשביל מדריך חדר כושר? עידן. החלטתי לעזוב אותך. אני יוצאת עם מדריך כושר ממש ממש חתיך. אני בחדר, אורזת. מה זה? תביא את זה רגע? יא, אין מצב. איך ההורוסקופ ידע? לילך כותבת להם את ההורוסקופ. פקחים ממשרד הבריאות פשטו על מסעדה לא מורשה של אפריקאים בדרום תל אביב והשמידו את האוכל על ידי שפיכת אקונומיקה על המנות. בעקבות הביקורת על המהלך השיבו במשרד הבריאות, בחיית זאת לא פעם ראשונה שאתם אוכלים אוכל עם אקונומיקה במסעדה בדרום תל אביב, כן?
במוצאי שבת הפגינו כ-10,000 איש נגד תקציב המדינה החדש. מארגני ההפגנה שהזכירה במעט את הפגנות המחאה החברתית בקיץ 2011, אמרו לתקשורת, אם רק יהיו בחירות, אנחנו בטוחים שנציגי המחאה שלנו ייבחרו ברוב קולות, ירכיבו את הממשלה הבאה ויבנו תקציב חברתי יותר. אני מבין. טוב, אני רואה שהזמן שלנו תם, אז נמשיך שוב בשבוע הבא, אותה שעה? תראה. בדיוק על זה רציתי לדבר איתך. כן. תראה, אני חשבתי על זה, ונראה לי שאולי כדאי שנפסיק להיפגש כבר. מה זאת אומרת? אנחנו דווקא מתקדמים יפה. כן, לא, אנחנו מתקדמים יפה, פשוט שאני כבר לא מרגיש שאני צריך את הטיפול יותר. כלומר, זה כבר לא מה שזה היה פעם. אתה רוצה אולי לדבר על זה? לא, לא, אין על מה לדבר על זה יותר. אני פשוט מרגיש ממש בסדר עם זה עכשיו. אולי ניקח הפסקה קצת, תחשוב על זה. לא, לא, חשבתי על זה כבר לא מעט. פשוט הגעתי להחלטה שזה הגיע הזמן להסתיים עכשיו. אני לא מבין, יניב, מה עשיתי לא בסדר? לא, לא, זה לא אתה, זה אני. אז זהו, אז ככה זורקים שנתיים לפח? רגע, אני מרגיש שיש פה משהו חשוד, יש לך מישהו אחר, אה? על מה אתה מדבר? מי זה, אה? מי זה הנבלה? מי זה? זה דוקטור רוזנבאום? זה שתמיד סמיין על המטופלים שלי? נבלה, נרצח אותו! מי זה רוזנבאום בכלל? אני לא... כן, תלך! תלך! הרי זה מה שאתה תמיד עושה, בורח! הרי אף פעם לא יכולת להתמודד עם... מה זה היה? דוקטור רוזנבאום? עשיתי את זה. כן, אוהי ניסר. אתה בקליניקה? טוב, אני בא. ביי. ונסיים בידיעה משמחת. עשרות צעירים יהודים וערבים ציינו השבוע את יום הנכבה הפלסטיני באוניברסיטת תל אביב על חורבות הכפר הערבי שייח מוניס במדינת ישראל הריבונית. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. עיתונות אמיצה.